ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה, איש ואשתו, ומן הבהמה אשר לא טהורה היא שניים, איש ואשתו. גם מעוף השמיים שבעה שבעה, זכר ונקבה, לחיות זרע על פני כל הארץ. כי לימים עוד שבעה אנוכי ממתיר על הארץ, 40 יום ו-40 לילה, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו אדוני. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה מפני מי המבול. מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. שניים שניים באו אל נוח אל התיבה, זכר ונקבה, כאשר ציווה אלוהים את נוח. ויהי לשבעת הימים, ומי המבול היו על הארץ. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה נבקעו כל מעיינות תהום רבה, וארובות השמיים נפתחו. ויהי הגשם על הארץ, 40 יום ו-40 לילה. בעצם היום הזה בא נוח, ושם וחם ויפת בני נוח, ואשת נוח, ושלושת נשי בניו איתם אל התיבה. המה וכל החיה למינה, וכל הבהמה למינה, וכל הרמס הרומס על הארץ למינהו, וכל העוף למינהו, כל ציפור, כל כנף. ויבואו אל נוח אל התיבה, שניים שניים מכל הבשר אשר בו רוח חיים. והבאים זכר ונקבה מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים, ויסגור אדוני בעדו. ויהי המבול 40 יום על הארץ, וירבו המים, ויסעו את התיבה, ותרום מעל הארץ. ויגברו המים, וירבו מאוד על הארץ, ותלך התיבה על פני המים. והמים גברו מאוד מאוד על הארץ, ויחוסו כל ההרים הגבוהים אשר תחת כל השמיים. 15 אמה מלמעלה גברו המים, ויחוסו ההרים. ויגבע כל בשר הרומס על הארץ, בעוף ובבהמה ובחיה, ובכל השרץ השורץ על הארץ, וכל האדם. כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, מכל אשר בחרבה מתו. וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, וימחו מן הארץ. וישאר אך נוח, ואשר איתו בתיבה. ויגברו המים על הארץ 50 ומעט יום.
ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו, ומן הבהמה אשר לא טהורה היא שניים איש ואשתו. גם מעוף השמיים שבעה שבעה, זכר ונקבה, לחיות זרע על פני כל הארץ. כי לימים עוד שבעה, אנוכי ממטיר על הארץ 40 יום ו-40 לילה, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו אדוני. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נוח ובניו ואשתו, ונשי בניו איתו אל התיבה, מפני מי המבול. מן הבהמה הטהורה, ומן הבהמה אשר איננה טהורה, ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. שניים שניים באו אל נוח, אל התיבה, זכר ונקבה, כאשר ציווה אלוהים את נוח. ויהי לשבעת הימים ומי המבול היו על הארץ. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה נפקעו כל מעיינות תהום רבה, וארובות השמיים נפתחו. ויהי הגשם על הארץ 40 יום ו-40 לילה. בעצם היום הזה בא נוח ושם וחם ויפת בני נוח ואשת נוח ושלושת נשי בניו איתם אל התיבה. המה וכל החיה למינה, וכל הבהמה למינה, וכל הרמס הרומס על הארץ למינהו, וכל העוף למינהו, כל ציפור, כל כנף. ויבואו אל נוח אל התיבה, שניים שניים מכל הבשר, אשר בו רוח חיים. והבאים זכר ונקבה מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים, ויסגור אדוני בעדו. ויהי המבול 40 יום על הארץ, וירבו המים, ויסעו את התיבה, ותרום מעל הארץ. ויגברו המים, וירבו מאוד על הארץ, ותלך התיבה על פני המים. והמים גברו מאוד מאוד על הארץ, ויחוסו כל ההרים הגבוהים אשר תחת כל השמיים. 15 אמה מלמעלה גברו המים ויחוסו ההרים. ויגבע כל בשר הרומס על הארץ, בעוף ובבהמה ובחיה, ובכל השרץ השורץ על הארץ, וכל האדם. כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, מכל אשר בחרבה מתו. וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, וימחו מן הארץ,
וישאר אך נוח, ואשר איתו בתיבה, ויגברו המים על הארץ 50 ומאת יום.